כולנו נחשפים בצורה כזו או אחרת לשערי חליפין. כמה שווה היורו, כמה שווה הדולר, וגם מטבעות אחרים, ריאל קטרי למשל, לאלו מכם שטסו למונדיאל. אז אני רוצה לקחת אתכם אחורה לנקודה סופר מעניינת בחודש יולי בהקשר הזה. באותו זמן, דולר אחד היה שווה ליורו אחד. או ברוח המונדיאל, היה טקו. אותו יורו שבדרך כלל אנחנו זוכרים שהוא גבוה מהדולר, היה שווה לדולר אחד. למי שעוקב אחרי שערי החליפין, זו בהחלט הייתה נקודת ציון מיוחדת, שקרתה אחר כך גם באוגוסט וגם בנובמבר. מאז זה אומנם מעט השתנה, אבל לא בהרבה. וזה כמובן משפיע על כל אחד מאיתנו. הנה דוגמה, אם טסתם לחופשה באירופה לאחרונה, אני בטוח ששמתם לב, על אף האינפלציה שם, שבדברים מסוימים אירופה הרגישה לכם קצת יותר זולה. ואם נמחיש את זה במספרים, אם לפני כעשור שער היורו היה גבוה מ-5 שקלים, אז עכשיו השער עומד על כ-3.6 שקלים ליורו. בהחלט שינוי משמעותי ליורו, יותר מ-25% הבדל. אז מה מסביר בעצם את השוויון הזה שהיה בין היורו לדולר? או בעצם למה היורו נשחק כל כך לעומת הדולר? הרי גם בארצות הברית ישנן בעיות כמו אינפלציה, גירעונות תקציביים, חובות. אז בואו נבין את זה. הסיבה היא פשוטה, הכל יחסי. ובאופן יחסי, הצרות במרכאות של אמריקה קטנות יותר מאשר של אירופה. המלחמה באירופה רחוקה מהם. אין לאמריקאים תלות בגז טבעי מרוסיה. החוב הציבורי האמריקאי נמוך ביחס לחלק ממדינות אירופה. ובנוסף, לאמריקאים יש גם את הפריבילגיה הזו שהעולם פשוט אוהב להחזיק דולרים. אז כך, בשם אותה יחסיות, הדולר התחזק מול סל המטבעות העולמי מתחילת 2022. או בעצם סל המטבעות ובהם היורו נחלש לעומת הדולר. ויש עוד סיבה שמחזקת את המגמה. האמריקאים גם העלו את הריבית שלהם הרבה לפני שהאירופאים החלו לעשות את זה. ובקצב מהיר יותר. רק כדי שנבין את ההבדל, פער הריביות בין שתי הכלכלות האמריקאית והאירופאית עומד היום על 2.5%. הפרש לא מבוטל שעוד יותר חיזק את האטרקטיביות של הדולר לעומת היורו. על רקע זה אגב, שווה לומר מילה על השקל שלנו. דווקא המטבע הישראלי בולט לטובה בהיבט הזה, היחסי, ומשקף את הכוח והחוזקות של הכלכלה הישראלית, בדגש על אי התלות שלנו ביבוא גז טבעי מהעולם. ובנוסף, אנחנו כנראה אחת המדינות הבודדות בעולם עם עודף תקציבי בשנה האחרונה. מה עומד מאחורי ההתחזקות של השקל ואיך זה קשור לאינפלציה וריביות? נושא מרתק שנדבר עליו בפעם אחרת.